ברהט המורחבת 45,000 תושבים שלמעלה ממחציתם מתחת לגיל 18. ברהט יש 30 שכונות, 122 גנים, 13 בתי ספר יסודיים, בית ספר עמל, בית ספר לחינוך מיוחד, 3 חטיבות ביניים ו4 תיכונים. ברהט לומדים 16,300 תלמידים. כך רהט כיום, אבל אם נחזור מעט לאחור, המעבר מחיי נדודים של מאות בשנים אל מעבר הקבע איננו קל, אולם לאט לאט צומחת לה העיר ומתפתחת. שכונות מוקמות, מוסדות חינוך, תרבות, מסחר, תעשייה, תנופת בנייה. מתן מעמד של עיר לרהט אין בו רק נתינה מצדנו. הוא מחייב גם את התושבים למאמץ. סוד ההצלחה טמון איפה? בשיתוף פעולה בין משרדי הממשלה ובין התושבים, אשר יהיו מוכנים לתת כתף ולסייע בקידומו של היישוב מבחינה חברתית, כלכלית וציבורית. אני מאמין בעתיד רהט. רהט היא העיר השנייה בגודלה בנגב מבחינת אוכלוסייה. אני בטוח שנשמור על כך. אבל נעשה את הכל, כמובן, שלהתחרות על תעשייה ותעסוקה ומסחר בעיר הזאת. וגם נשמור על כך שאנחנו נהיה לפחות מספר 2 בנגב. כמובן נתחרה על רווחת התושבים, על מנת שיהיה להם איכות חיים ורווחת חיים טובה. נתחרה על חינוך טוב, חינוך של טכנולוגיה ומדעים, על מנת שנבנה את דור העתיד שיתאים את עצמו לאתגרי העתיד במדינת ישראל. אני חושב שיש לנו את היכולת, יש לנו את הרצון, יש לנו את האמצעים על מנת לבנות מערכות טובות שיתאימו לאוכלוסיית העיר הזאת. והפיתוח ממשיך ודוהר קדימה, והדרך איננה קלה. תשמעה? חסר לך משהו? רוצה שיהיה לנו בית כמו שהשכנים וכמו שכולם, ושיש לנו מקום לכתוב בו ולקרוא ולעשות שיעורי בית. איפה את עושה שיעורי בית עכשיו? כאן על הרצפה. על הרצפה? כותבת על הרצפה? מצליחה לעשות את זה? כן, אבל כואב לי בגב שאני יושבת על הרצפה. 79% מאוכלוסיית רהט מקבלת תמיכות שונות ממשרדי ממשלה. רק 21% עובדים במקומות עבודה מסודרים. 50% מילדי רהט נמצאים מתחת לקו העוני. רהט נמצאת בתחתית הדירוג הסוציו-אקונומי הארצי. גם אני חייל משוחרר. אתה חייל משוחרר? כבר שנה וחצי. מה אתה אומר ומה אתה עושה? עבדתי איזו תקופה ואחר כך נגמרה העבודה ועכשיו מובטל. איפה שירתת? גם בעזה, בכרם שלום, בכרמי. למרות המצוקות העיר גדלה בקצב מהיר. פיתוח דרום רהט אמור להכפיל את שטחה של העיר ויפותחו בו כ10,000 יחידות דיור. אנחנו חייבים להגיע לנקודת זינוק שווה עם שכנינו היהודים. עינינו לא צרה בהם, להפך, אנחנו רוצים להתפתח ביחד. אבל הפערים שנוצרו במשך 56 שנה בין האוכלוסייה הבדואית בנגב לבין האוכלוסייה היהודית הולכים ונסגרים לאט לאט. נסגור את הפערים האלה ביחד, בשיתוף פעולה, בזכות ממשלת ישראל, בזכות ראש ממשלת ישראל אריק שרון, על מנת שנגיע לנקודת זינוק שווה. נמשיך להתפתח, נמשיך להתרחב, נמשיך להתחרות לטוב ביותר על מנת שנתפוס את חלקנו הראוי בנגב ובמדינת ישראל.